שם, הוא ער כבר 3 ימים. היא מחכה לו בדירה, יושבת בין הכבישים. הם נפגשו בנחלאות, הריצו צחוקים של חננות, כלומר צחקו על המרצים. ארס בכרמיאל תושב, ילדת פרחים מגוש משגב, מיד הפכו לזוג מאוהב. זאת חתונה של 2 רופאים, אף הם לא מתראים, בקרוב יהיו גם ילדים, הם יגדלו בקורנית עם מטפלת אלוהית. אולי פיליפיני, ליוני יש המון כלבים בבית, אבל הוא לא כלבן, כי בקרוב נקרא לו קפטן יוד, היום בכלל צרכן. ליברמן קדם כמעט כל יום עובדת שם ומשקיע בלימודים. תמיד חלמה על איש צבא, אבל עכשיו כשהוא בא היא מתה מגעגועים. תמשיכו לעשות חיים, אתם כאלה זוג מדהים, אנחנו אתכם אוהבים, רצינו רק לומר מזל טוב. Say what? מזל טוב. אף פעם הם לא מתראים, בקרוב יהיו גם ילדים, הם יגדלו בקורנית עם מטפלת אלוהית. אולי פיליפינית, נטלו לו זה לא חלום, הרווקות אומרת עד שלום, לצעצוע לא נצא אור, כי בלעדייך אין סיבה לרקוד. ויוני כבר יכול לנשום, מתחתן היום, גם לה יש טעם איכותי. אבי פרץ, משה פרץ, קובי פרץ, ונשיא המדינה שמעון פרץ. זאת חתונה של 2 רופאים, אף הם לא מתראים, בקרוב יהיו גם ילדים, הם יגדלו בקורנית עם מטפלת אלוהית. אתם כאלה זוג מדהים, אנחנו אתכם אוהבים. אז מזל טוב לכם.